חברים יקרים, כאן זיגזג זונג מהאולפן החם של זיגי, ואנחנו בעוד סרטון פורטנייט באטל רויאל מבית היוצר זיגזג זונג. אני רוצה להודות לכם המון המון על התמיכה האחרונה בסרטונים, באמת מלא לייקים. הגענו לסרטון אחד מעל 7,000 לייקים וסרטון אחד מעל 5,000 לייקים. בסרטון הזה אני לא אבקש כמות לייקים מסוימת, אני רק ארצה להגיד לכם שתפרגנו בלייק, תירשמו לערוץ ותפעילו את הפעמון כדי להישאר מותקנים. צפייה מענה, תותחים, אוהב אתכם. לא, זה כן 1,000 אחי. נו, אבל אחי, אתה עושה אז לא משנה אחי. תפסיק להגיד את זה, איידון, מה אתה מטומטם? מה זה? מה זה הטמטום הזה? היי, יש לי פינג על הפנים. אתה רוצח או שאני מדמיין? אני רצחתי, יכלת להתערב איתי והייתי מת. אם היית מספיק גבר, אבל אני רואה שאתה שותה צ'אק שגה. כמה פינג. אי מלא. מספורדים שאני עושה את האדם הזה. כמה לאגים. שקט בבקשה, שקט, כפר עליך. שתוק, יא תראה. שקט! שקט יא טמבל, הוא עליי, יא מטומטם, אני 0 HP! תמות. איזה טיפש, חפרן. קח אימונים, יא זכן. אתה בא להציל אותי? הרגתי אותה עם רימון ו-58 מטר. סתם זרקתי. ואתה לוקח תלות, ג'ימון יוק מגיל, עזוב את זה. תום טפש לך, למה נראה לך שאני לא אקח תלות, יא כלב. מכוער, לוקח הכל. יא טיפש, יא מניה. טוב, הגזמנו, הגזמנו. אתה לוקח תלות. תביא כדורים, אין לי כלום. תביא כדורים. אין לי כדורים, אחי, אין לי! מה זה, איזה מחשוף, סומו. נו, וואי, איידו, באמת שאני אעיף אותך מהסטריפ, תיזהר ממני. נו, עשית, תביא גמר, תביא גמר. אין לי כדורים! אחי, אני שש כדורים שלוש לשוטגן. זה מה שיש לי להביא לך, באמת. אה, כן? אתה בבנד. איי איי, מה אני אעשה חבר'ה, לפעמים איידו יוצא משליטתו, הלוואי ימות, תמות כבר איידו. לוט לוט לוט, הנה אתה לוקח את הלוט, החזיר ממש. יא מניאק. קדימה, מה אתה מביא לי על ביקשילד? על ביקשילד? כן. נשיקה בתחת. לא. רוצה תיקח, לא רוצה תברח. ביי. תביא כדור משוט גם, אני ארבע, נו בבקשה. אני יכול להביא לך אחי. ואני 31 ליער. רק לך שם ביג שילד למטה. תיזהר ממני, תקשיב. או ביג שילד או טבע, יא חזיר מסריח. אבל פספסת פה משהו יותר טוב. מה פספסתי? לא, אתה לא תדע. נו, ספק. פשוט נעית את זה עליי. אתה נוגע בתיבה הזאת, אתה זל. אני עושה לך דיסלייק. לא נגעתי בתיבה, אחי, לא נגעתי בתיבה. אמרת אם אני נוגע בתיבה, לא נגעתי בתיבה. נשבע שאם אתה מת, אני לא מרים אותך, נשבע. לא, עד שבה, עד שבה, תוריד את הש... תחזיר את הסלרפ הזה. אני לא יכול, אחי, למה אתה צריך סלרפ? צריך סלרפ. למה? אתה לא צריך סלרפ, אחי. מה? למה? מה אתה עושה שם? מבזבז לך את כל הריפטים. בואנה, אתה חוצפן ברמות על. בואנה, אני בהלם. זהו, אין ריפטים. אוקיי, הבנתי. אם אתה מת, נשבע באלוהים שאני לא מרים אותך! יחדכת חסר מוח. שתוק, אל תרים אותי, אני לא צריך, אני לא אמות, אל תדאג, הכל טוב. יגועל נפי, יא מניאק. יאללה, תתחיל לרוץ. אח שלי היקר, יש לי רכב, תגיד מה, אני כמוך? תתחיל. אני נוסע, אל תדאג. אתגר הפיצול בהפתעה, לא, זה אתגר הטמטום בהפתעה אולי. איידו, אתה צריך לשנות את השם שלך, מאיידו העוקץ, לאיידו הטומטם. קר אותי. תשנה את השם שלך ל... שלוז מפה, לא... וספרינטים, יא מניאק. תהנה לך אח שלי היקר. קח אותי. לא, לא, ממש לא. רק אם תתנצל. אני מצטער. לא, מצטער ואתה... עוד משהו, שנייה אני אחשוב על זה. ואתה צריך להתחנן כדי שאני אקח אותך. תחנן. יש משהו סגול למעלה. אתה רוצה להתחנן, יאללה. יש משהו סגול למעלה, פספסת. שתוק, שתוק כבר, שתוק. אני לא צריך כלום. חנן! שתק לכם. יש פה אנשים, יאללה.
מה, גנבת לי אותו? באמת שאתה פשוט מגיל אותי. באמת שאתה מגיל אותי, ארתיכת זין. אה, למה? מה זה היה רגע? תמיד דברים. למה דיברת? למה אתה מדבר ככה? ככה דיברתי, תמיד דברים כבר. מה אתה רוצה? אתה גנבת לי את הקילים, זה שלי. אני מרגיש שכל הדברים פה שלי. לא יודע מה אתה רוצה. צריך להפיל אותך, קוסמק. תקשיב, יש פה כל דבר... אני פתחתי פה תיבות אם אתה רוצה, כאילו. מה אתה עושה? למה? תתחיל לרוץ, יא חוליגן. יש לי רכב, אחי. אין לך רכב. ירוש פדלה אחד. נו, תראה לרכב, אתה לא יכול להוריד לי עכשיו. שאני ברכב, אתה לא יכול להוריד, אחי. וואי, מה זה? אתה יכול לעזוב את הרכב? תעזוב את הרכב, אחי! אפשר כדורים, נגמרו לי. לא מגיע לך, אחי. יאללה, שיהיה לך יום טוב, אחי. קחתי לזון, זה באמת ממש רחוק, קחתי לזון. לא, יש לך זמן, דקה 20 זה בסדר. אם אתה לא מגיע, מבטיח אני בא לאסוף אותך. אבל אתה חייב מעכשיו לזוז לשם. אז אפשר כדורים ליער? לא, אין לי. אין לך כדורים ליער? תשרוד אז. יש לי אפס. תשרוד, אל תירה לי על הרכב יותר. מניאק. אל תגיד לי מניאק, אל תירה לי על הרכב יותר. פי! שטופ, חרא. יורים עליי. יש! לא! טעים לך הסלרפ שלי? רוצה מדקיט? קח מדקיט. הופה, אין מדקיט. תביא כדורים ליער. לא. תביא כדורים ליער, תקבל את מדקיט. זרוק את המדקיט קודם. אני לא יודע, אני לא סומך עליך, זרוק קודם את היער. נשבע באלוהים שלא צריך את המדקיט שלך. זרוק או שאתה לא מקבל כלום, אחי. אני הצעתי. טוב, לא צריך. רגע, אז אין לך כדורי יער כאילו אפילו להילחם? אין לי בכלל. אז תפצל ממני, אני לא רוצה להיות איתך בסביבה. לא, אני קרוב אליך כדי לקחת לך את הלב. לא, אל תזוז מפה. לא, אני לא רוצה שתהיה קרוב, אני בורח ממך. כל מה שאני עושה זה לברוח ממך. אתה יכול לזוז ממני כבר? שלילי, יש שלילי מגעיל. אפשר מדקיט? למה אתה לא נכנס לבתים? לפחות היית מחפש כדורי AR, משהו, בלגנים. אני רוצה לגנוב לך את הלוט, לא אכפת לי מכדורים. אני לא יכול למות, אחי. יו, זה קורה פעם בשנתיים. תפקח שריות. אתה השרית, הנה אנשים. אני רואה בהם. אוי. טוב שאתה מנסה לפחות. הוא לקח את הריפט, אחי. אתה יכול לעזוב לי כבר את העצים? לא. מה יש מנועם טרייספס? לא לגעת בזה. היא מלא. פגע בי. הם יודעים לשחק, איידו. בתחת שלי. יא גבר, השני 0 HP.
יש! לקחתי כדורים. יש עוד כדורים! מכוער. מה קרה? רשמו לי בצ'אט שאתה השתמשת זה, בזיכרון בלי רשות, אה? כן, בלי רשות, מרשות מימי, המכוער. למה השתמשת בזה אם אין לך רשות? אין לך רשות, למה אתה משתמש בזה? הנה, הנה, מכוער. אפשר להתמונץ. לא רצית איזה סלר פה משהו? לשים איזה פול שילד? לא. טוב. אפשר להתבולץ בבקשה? לא. אני הצלתי אותך מקודם? לא. אמרת לי, הם יודעים לשחק, אני ממש צריך עזרה. ככה? אבל אני הורדתי להם את כל ה-HP. איזה הורדת להם את כל ה-HP? אני הורדתי להם את כל ה-HP, ככה אני הרגשתי כאילו. אני מרגיש. ככה אני מרגיש. ארבע קילים, בושה וחרפה על הפנים, איזה מין סטרימר זה? למה כמה קילים אתה? אתה אומר שאתה סיים כאילו מעליי? כן. תתערב. על מה? על אלף ויבקס. אלף ויבקס. אלף ויבקס. אתה גבר? כן. אתה לא באמת... מותר לי להרוג אותך נגיד, להפיל אותך ושתה. לא, אסור. אה, רואה? אתה מפחד. איפה הם, אחי? לא מתערב. אתה לא רוצה איזה זה? לשים ביג שילד? לא. לא, אתה לא רוצה? לא, אם טוב סבבה, סבבה. אני לא אביא לך. הייתי מביא לך כאילו בכיף אפילו. אה, יש פה עוד 90 אחי. הוא נפל פשוט. הנה. יפחית קולה אחי. נו, 260 פין. לא. לא התערבנו? על מה התערמנו לפח אשפה? על אלף ויבקס. לא, לא רצית. אתה לא רצית. אתה לא רצית. לא, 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 אל תגזים, אל תגזים, אל תגזים, למה אתה ככה? תגיד, אתה רציני? בוא, אתה נאכל מהגבוהים, יגוע נפש, יפח. טמבל. נת, לדקור אותך, יגוע נפש. חכה בכנס הבא. חכה בכנס הבא, בואו, ואני אתן לך סטירה לפנים. גם ככה אתה לא מגיע. אתה לא מגיע בכלל. אני אתן לך ביתה לראש, אתה מטומטם. וואו, מה זה? תגיד, מה זה השפה הזה? תגיד. מאיפה למדת להיות ארס? יכול למד אותך להיות ארס. חבר'ה, כל מי שפה מוזמן לרשום ערוץ ולתת בלייק. אל תירשמו לערוץ. תראה, הגזמת. אוי, מלא אחי, אתה יכול לבוא לעזור לי? לא. למה? בוא תעזור לי, תציל אותי דיבה. אני הולך להטיל עליו את הזיג איידו. את ה... מה? את הזיג איידו האלה, כי המכוער אתה אפילו לא יודע להגיד את זה, יקפה. גבי. שרגו אותך, מן. אני עושה להילים. לא! לא, אחי! לא! לא! איידו, אתה יכול להציל אותי? איידו, בבקשה תציל אותי. או תנצח פחות. שתוק, לא אכפת לי ממך. זה חתיכת בוט מטומטם, אתה והשבע קילים שלך.